שלום, בואו נפתור תרגיל מתוך בגרות קיץ תש"ע שקשור לבעיות של גדילה ודעיכה וספציפית דעיכה של חומר רדיואקטיבי. מ-100 גרם חומר רדיואקטיבי מספר 1, כלומר מסוג 1, נשארו כעבור 4 שנים 72 גרם שלא התפרקו. א', מצא את זמן מחצית החיים של חומר 1. עכשיו בואו נראה, בואו נזכר במשוואה של דעיכה של חומר רדיואקטיבי. כמות החומר בזמן T שווה לכמות החומר בזמן 0 בהתחלה כפול Q, שזה מקדם הדעיכה, בחזקת T, ו-T זה הזמן, נגיד בשנים. עכשיו מה אנחנו יודעים? כמות החומר בהתחלה, M של 0, בואו נעשה פה איזשהו פסיק, שווה 100 גרם. כמות החומר אחרי 4 שנים שנשארה שווה 72 גרם. T התקופה שווה 4 שנים, ו-Q אנחנו לא יודעים. בואו נתחיל, נמצא את Q, ואז נוכל לענות על השאלה של זמן מחצית החיים. אז מה אומרת המשוואה? M של T שווה M של 0 כפול Q בחזקת T. M של T שווה 72. 72 שווה, מה זה M של 0? 100. כפול Q בחזקת 4. אנחנו רוצים למצוא למה שווה Q. ואחר כך נמצא מתוך זה את זמן מחצית החיים. בואו נחלק את שני הצדדים של המשוואה ב-100. 72 חלקי 100 שווה Q בחזקת 4. עכשיו נעלה את שני הצדדים של המשוואה בחזקת רבע. בחזקת רבע שווה Q בחזקת 4 וכל זה בחזקת רבע ושווה Q בחזקת 4 כפול רבע ששווה Q. אז צריך לפתור את ה-72 חלקי 100 בחזקת רבע. שים מחשבון, ננקה אותו מהחישובים הקודמים. אוקיי, 72 חלקי 100 שווה, כל זה בחזקת רבע, רבע זה 0.25. ומה קיבלנו? 0.9212. 0.9212 זה שווה Q. עכשיו זה רק חצי מהתשובה. ביקשו מאיתנו את זמן מחצית החיים. מה זה זמן מחצית החיים? אם התחלתי מכמות מסוימת, אחרי זמן T של מחצית החיים נשאר לי חצי. כלומר חצי שווה לצורך העניין 1, כמות התחלתית שהייתה 1, כאילו 100%, כפול Q בחזקת T. T זה הזמן שבו נשאר חצי מכמות החומר. זה נקרא, T כזה נקרא זמן מחצית החיים. ואני יודע את Q, Q קיבלתי אותו כאן, אז אני אומר חצי שווה 0.9212 בחזקת T. למה שווה T? בואו ניקח לוג של שני הצדדים. לוג של חצי שווה לוג של 0.9212 בחזקת T וזה שווה T
כפול לוג של 0.9212. ובצד שני היה לנו לוג של חצי. נחלק את שני הצדדים של משוואה בביטוי הזה, לוג של 0.9212. אז יש לי בצד שמאל לוג של חצי חלקי לוג של 0.9212, וזה שווה ל-t. עכשיו אם אני מביא את המחשבון, האמת המספר הזה 0.921 זה לא בדיוק 9212, אז בואו ניקח את המספר שיצא בתשובה הקודמת כי הוא מדויק. מה שכתבתי פה 9212 זה רק עירוב. נעשה לו לוג, קיבלתי. עכשיו אני רוצה לשים אותו במחנה, אז אני אעשה לו 1 חלקי x, ואת התוצאה אני אכפיל ב.5 לוג, כלומר בלוג חצי. קיבלתי 8.44, כלומר זה שווה ל-t. זמן מחצית החיים של חומר אחד הוא 8.44 שנים. זה זמן מחצית החיים. בואו נמשיך הלאה. זמן מחצית החיים של חומר רדיואקטיבי 2 גדול פי 2 מזמן מחצית החיים של חומר רדיואקטיבי 1. כלומר, T2 שווה T1 כפול 2. כלומר, בקירוב היה שם 8.44 שנים, נכון? 8.44 שנים. בקירוב T2 שווה 8.44, זה 16.88 שנים. מצא באיזה אחוז קטנה כל שנה כמות החומר 2. כלומר, אם זה זמן מחצית החיים של חומר 2, אני יודע שבחומר 2 מתקיים כזה דבר. חצי שווה Q של חומר 2, אני אקרא לזה רגע Q2, בחזקת 16.88. אז למה שווה ה-Q של חומר 2? בואו נעשה כאן בחזקת 1 חלקי 16.88. כלומר חצי בחזקת 1 חלקי, למעשה זה 1 חלקי 2T1, כי זה אותו T2 הזה, 2T1 שווה ל-Q2. בואו ניקח מחשבון ונראה למה זה שווה. כאן יש לנו את T1, הוא כבר מוכן לנו, הצורה המדויקת, אני אכפיל אותו ב-2, זה שווה 16.88, אני אעשה לזה 1 חלקי, עכשיו אני צריך לעשות חצי בחזקת המספר הזה. אני אכניס את המספר הזה לזיכרון, אני אעשה 0.5, זה החצי, בחזקת, אני יוצא מהזיכרון, זה 1 חלקי 2T1, וקיבלתי את Q2, 0.95977. 9597. בקירוב טוב זה 0.96. אז אנחנו אומרים 0.96, זה שווה ל-Q2. ומה שאלו אותי? באיזה אחוז קטנה כל שנה כמות חומר 2? אז תראו, Q2, אם אני רוצה להפוך לאחוזים, שווה 1 פחות P2 חלקי 100. אז 0.96
שווה 1 פחות פי 2 חלקי 100, נחסר 1, מינוס 0.04, שווה מינוס פי 2 חלקי 100, כפול מינוס 100, אז כאן אני מקבל 4, שווה פי 2. באיזה אחוז קטנה כל שנה כמות חומר 2? התשובה היא ב-4%. כמות חומר 2 קטנה כל שנה ב-4%. זו התשובה לחלק ב'. ג' מצא את כמות החומר של חומר 2 שממנה יישארו 80 גרם כעבור 4 שנים. כלומר, אני רוצה שהכמות הסופית היא תהיה 80 גרם. שואלים אותי מה כמות ההתחלתית. כמות החומר שממנה יישארו 80 גרם. ה-80 גרם זה הכמות הסופית, וזה שווה M של 0, זה הכמות ההתחלתית שאותה אנחנו מחפשים. כפול Q, Q זה 0.96, אחרי 4 שנים. אז אם אני מחלק ב-0.96 בחזקת 4, 80 חלקי 0.96 בחזקת 4, זה שווה ל-0. אז 9.6 זה Q2, הוא כבר מונח לי פה, אני יכול לעשות אותו בחזקת 4, עכשיו אני אעשה 1 חלקי שלו ואני אכפיל ב-80, כי 80 חלקי המספר זה כמו 80 כפול ה-1 חלקי שלו, וקיבלתי M0 שווה 94.28. 94.28 גרם ושווה ל-0. רגע, כן. צריך לבדל שאנחנו נתנו. כלומר, כמות החומר שממנה יישארו 80 גרם היא, כלומר, כמות החומר, רק רגע, נעשה את ההפך, כמות החומר ההתחלתית היא 94.28 גרם. סיימנו, להתראות.